מי שלא מכיר אותי, קוראים לי תמר, ואני מורה להתעוררות תודעתית. אני ממש ממש אוהבת את מה שאני עושה, מכיוון שכל רגע שאני מלמדת, אני מאוד מכוונת בתוכי, קשובה למרחב, אני קוראת לו המרחב הנוכח, מרחב ההכרה, מרחב התודעה, השקט שבין המחשבות, יש לזה הרבה שמות. בואו ניכנס ביחד לשקט. מה זה אומר? אתם מקשיבים? כשאני בדממה, כשאני בנוכחות, יש ריכוז של אנרגיה שבדרך כלל מתפזר כאשר אנחנו נכנסים ללופים של חשיבה. זה ידוע שמחשבות יש להן עוצמה, אבל מה שאנחנו לא יודעים זה שאת העוצמה שהמחשבה מקבלת, כן? היא נותנת כביכול לגוף. אנחנו חושבים שזו איזושהי עוצמה רוחנית, אבל למעשה כל כוח שהמחשבה נותנת לגוף, העוצמה של המחשבה מגיעה מהגוף. זה מה שנקרא ספין. אנחנו נדמה לנו שאנחנו מקבלים אנרגיה מהמחשבה, כאשר המחשבה היא זו שמקבלת את האנרגיה מהגוף. אנחנו נדבר על הנושא הזה בסדנה שאני הולכת לפתוח בדצמבר. אני מזמינה אתכם להצטרף, להירשם, להיכנס לסדנה, להיות חלק ממה שאני קוראת לו השינוי ההכרתי, השינוי התודעתי, כי מודעות היא לא מחשבה. האנרגיה שאנחנו חיים בתוכנו היא לא מגיעה מהמחשבה בכלל, היא מגיעה מהשקט החי. ואנחנו נלמד בקורס ביומיים האלה להתרחב. להתרחב גם כשאנחנו לא מבינים, גם כשאנחנו לא יודעים מה זה אומר. לבדוק את ההשפעה ואת ההשראה של השקט על הגוף. להיות במצב של מנוחה נוכחת, מנוחה ערה. המנוחה הערה היא ריכוז פנימי, היא ריכוז האנרגיה שמתפזרת דרך המחשבה. בואו נהיה כמה שניות בשקט. תסתכלו, תישארו בעיניים פתוחות. תקשיבו לשקט. אני אשמח לראות אתכם בסדנה. כנסו לקישור שנמצא כאן ותצטרפו. חיבוק אוהב.